היי, אני אלירן, ממרכז ההדרכה של רכבת ישראל. מחר אתם מגיעים אלינו למרכז, ווואו, מה שמחכה לכם. מרחבי לימוד אינטראקטיביים, המותאמים לאופי התפקיד. מרחבים פתוחים לקיום סדנאות, ופינות למידה חווייתיות. מרחבי למידה טכנולוגיים שמשלבים מסכי 180 מעלות, ולמידה באמצעות מציאות מדומה, VR. עושה לכם חשק לשחק, אה? חכו להפסקה. אז אם עוד לא הבנתם, מרכז הלמידה הוא הלב הפועם של רכבת ישראל. כאן אנחנו מעניקים כלים מקצועיים לכל עובדי החברה, החל מהכשרת נהגי רכבת, דרך פקחים, עטתים וכל המקצועות התפעוליים, ועד להכשרות רכות לעובדי המטה. כך שלמעשה, כל עובדי הרכבת עוברים כאן לפחות פעם בשנה. חלקם ליום הכשרה אחד, וחלקם אפילו ל8 חודשים. וכל שנותר לכם הוא להגיע, ובזמן. מה? אבל היא צודקת. כל שנותר לכם הוא להגיע ובזמן. בואו נעבור על המסלול ליתר ביטחון. למרכז ההדרכה באים בלבוש הולם. בלי כפכפים, מכנסיים קצרים וגופיות בבקשה. מגיעים בשעה יהודה, ועדיף אפילו כמה דקות לפני, אל מרכז ההדרכה שנמצא סמוך לתחנת רכבת לוד. עוברים בשער, אחרי שהצגתם תג עובד או תעודה מזהה, לא לשכוח, ומעבירים כרטיס בשעון הנוכחות שליד הדלת הראשית. על המסך הגדול תוכלו לזהות את הקורס שכתוב בהזמנה שלכם, ואת הצבע שבו מסומן מרחב הלמידה. הביטו אל הרצפה, תנו לצבע שלכם להוביל אתכם. ואם לא תרדו מהפסים, תגיעו בדיוק לאן שצריך. ניפגש בקרוב. ניפגש בקרוב. איפה את?